3 קילומטרים בלבד מפרידים בין הבסיס הזה, חתמר עציון, ליישוב בתיים. ציר קצר שעליו נע סיפורו של מי שזכה לכינוי קמן הגבעות. זו אחת הפרשות הביטחוניות החמורות ביותר שידע צה"ל בשנים האחרונות. אפשר להגיד, באמת, בלי למצמץ, נגרם פה נזק לביטחון המדינה. שיטות איסוף חומר מודיעיני נחשפו, פעולות של גורמי ביטחון שובשו. רוב התקלות הרציניות הן דווקא באזורים האלה, שאנשים מתוך הארגון ולא הפעלה על ידי מודיעין זר פוגעים בארגון מתוך מניע אידיאולוגי, מתוך קשר חברי כזה או אחר. ומאחורי הפרשה עומד חייל פשוט, רב טוראי אלעד סלע. למרות שנעצר בעבר בחשד לפגיעה ברכוש פלסטיני, הוא משובץ לחיל המודיעין. שם הוא עובר קורס הכשרה מקיף, הכולל שימוש בכל מערכות המידע של החיל. סלע לא נשלח לתחקיר ביטחוני בשב"כ, למרות הנוהל הברור, הוא משובץ לתפקיד מודיעיני בפיקוד המרכז. מהר מאוד הוא מתבלט בתפקידו כמש"ק מודיעין, נחשב לחייל מצטיין עם יכולת ניתוח גבוהה, ובאופן טבעי נחשף למידע סודי ביותר. ומגיע למצב שהוא הקטן בצורה הכי פשוטה בעולם, לא עם תחכום, לא עם גאוניות, נכנס ויכול להיכנס לכל מקום שהוא רוצה במרחבי המדיה הזאת שנמצאת, של שב"כ, של משטרה, של סינכרון בין המערכות הללו. סלע מצליח ללא כל קושי להגיע עד לידיעות רגישות של השב"כ, שמועברות לפיקוד המרכז לצורך שיתוף פעולה. סלע, נזכיר, הוא תושב חדש יחסית בבתיים. במקביל לשירות הצבאי, הוא נקלט בהתנחלות, שם הוא מתגורר עם משפחתו, הוא מתחיל להתקרב לכמה צעירים ביישוב. המתנחלים של בתיים, אחד הסמנים הקיצוניים של האזור. מכאן, נזכיר, יצא מחתרת בתיים. בשנת 2003 ניסו 3 מחבריה לפוצץ עגלת תופת בבית ספר לבנות במזרח ירושלים. רגע לפני הפיגוע הם נתפסו.